דין חובב דמרי, מומחה למשפט פלילי, מייצג את אחד מהקצינים שנעצר ברשה. שלום. אז כן, מה השם כרגע? רק תעשה לנו סדר. שם של מה? של הפרשה. תשאלי את מי שמדליף פרטים לגבי הפרשה, לנו אסור לתת פרטים. פנו אלינו אנשי שבק, הוציאו לנו מכתבים, מסמכים, הכל, ודברים שידעתי והיה אסור לי לומר, היום אני שומע אותם בכלי תקשורת שונים, אז זה קצת מוזר לי. כן. כמו הדרגה של מי שהחשוד שאנחנו מייצגים, איפה הוא נעצר, מה החשדות. והפרטים מדויקים? חלקם כן, חלקם לא, אני לא יכול לאשר או להכחיש. אמרתי כאן גם אתמול שמה שמעניין אני לא יכול לומר, ומה שאני יכול לומר לא מעניין. אתה אגב פגשת את אותו קצין שנעצר בחופשה באילת? לא, והוא טס הישר לא, יש מקרים חריגים בעבירות של ביטחון המדינה. אני לא חושב שזה המקרה, אבל לשיטתם זה המקרה, שמוצאים לעורכי הדין מכתב שהחשוד הוא מעוכב עורך דין, ככה זה נקרא, שאסור לו להיוועץ עם עורך דין. זה מקרים נורא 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 חריגים. אני יכול לומר לך שהחשוד, הפרופיל של החשוד, הוא לא כזה שמסכן את ביטחון המדינה בוודאות. לפי גם מה שפורסם, מדובר בקצין, מלח הארץ, איש ארץ ישראל, עם ישראל, זה לא הפרופיל שבאמת, זה לא מחבל מהשטחים שמסכן את ביטחונה של מדינת ישראל. הדבר הזה יצא מפרופורציות לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז איך אתה מסביר את זה שלא נותנים לו להיפגש עם סנגור? תקשיבי, זה מקרה, זה כמו שלא לא ייתנו לבן אדם כוס מים, שהוא חייב לשתות ולא ייתנו לו 3 ימים כוס מים. זה משול לדבר הזה. אני חושב ש... חקירה בכלל, מעצר ימים הוא קשה, בטח לאדם שאין לו עבר פלילי, הוא לא יודע אם הוא מתמודד, וחקירת שבק הצגנו כאלה בעבר, זה הרבה יותר קשה ממעצר ימים רגיל. זה נשמע שיטות... זה, אם היו עוצרים כל אחד פה מהפאנל, הוא היה מודה גם ברצח ארלוזורוב, זה נורא נורא קשה, בטח לאדם שלא יודע לקראת מה הוא הולך, הוא לא נועץ עם עורך דין, הוא לא מבין את הזכויות שלו, הוא לא מבין מה מותר לו לומר, מה אסור לו לומר. לעתים חשודים מסתירים דברים שמותר להם לומר, שהם עשו אותם בסדר, והם מתחפרים במסובך מאוד. אמר, זה מרגיש שהם מתייחסים אליו כפצצה מתקתקת, מדובר בקצין, בעל דרגות, כמו שאומר כאן דמרי, מלח הארץ, כך לפי טענת... אז אני אפריד בין שני דברים. העובדה שהוא קצין ונושא דרגות, לא, מבחינתי לא משחק את תפקיד. בדיוק באותה מידה שאני מסוגלת לשבת ולהעביר ביקורת על אנשים כמו יאיר גולן או דן חלוץ שהיו רמטכ"ל וסגן רמטכ"ל, למרות שהם עטו דרגות. זאת אומרת, זה לא מה שהופך אותו מבחינתי. זה שהוא לא נפגש עם רגע, אבל זה שהוא לא נפגש עם עורך דין. ואנחנו מדברים פה על שיטות חקירה שאותי מטרידות הרבה יותר ועושות לי דז'ה וו. ואני אזכיר לכם משהו שלא דיברנו עליו כבר הרבה זמן. אני רק אסייג את דברה, היא לא מתייחסים על כפצצה מתקתקת, אני לא יודעת בדיוק... לא, הבנתי את הכוונה. אבל הסיפור, העובדה שאין לו עורך דין, שהוא לא יכול להיפגש עם עורך דין, זה מאוד מאוד מוזר. לא רק הוא, גם חשודים... היינו דרך אגב אמורים להיפגש איתו היום, וקיבלנו שום מכתב מהשבק, שאנחנו לא יכולים להיפגש. וכאן אני רוצה... וזה מה שמטריד אותי מאוד. כל מה שקשור בזכויות נחקרים ובניסיון, וראינו את זה בתיקי האלפים, שזכויות של נחקרים נרמסות ברגל גסה על ידי גורמי החקירה, בניסיון כנראה לדלות פרטים. עכשיו, המטרה שלנו היא להגיע לחקר האמת. בוודאי, לא, גם אומר, לא אני אומר, תחקרו, אין בעיה. וכשעכשיו, אני לפעמים שואלת את עצמי, האם אנחנו כאזרחים במדינת ישראל לא צריכים להיות מודאגים מהעובדה שאנשים נקטפים לחקירות במעטפי השבק, מבלי להיוועץ בעורך דין, מבלי לדעת את הזכויות שלהם, אז... בניסיון להוציא מהם הודעה שאפילו לא ברור במה. וכאן יש בעיה, ודבר אחרון, אני רק מזכירה שכבר שנה שלמה יש פרשה שעדיין אסורה בפרסום, שמי שנלחם... כי אריה, זה חבר הכנסת אלמוג כהן כמעט לבד במערכה הזאת, ושם מתעקשים עדיין לאסור פרטים בפרסום של מי שכבר מזמן היו אמורים לפרסם, כי הוא נמצא כנראה בצד מסוים. אני ואחי עורך דין דמרי, אפרים דמרי, מייצגים גם את אלמוג כהן בסיפור הזה. אתה רואה שקע בין האורים? אז אני גם מכיר, אני מכיר מקרים כאלה, ואני מכיר גם מקרים של שאחים של באמת... סכנה לביטחון המדינה, שגם לא הסכמנו לייצג אותם. כלומר, אם היה לי איזשהו חשד, קצה קצהו של חשד, בטח לא הייתי מייצג אדם כזה שחשוד בעבירות כל כך חמורות, כן, אני אומר, צריך לחקור. למען יראו וייראו, אבל לא בשיטות חקירה, תדעי לך, בכל מה שקשור בזכויות נחקרים, אנחנו מדינת עולם שלישי.
אין לנחקרים, במיוחד כאלה בלי עבר פלילי, אין להם זכויות במדינת ישראל. תגיד, ומה אומרים השופטים בסיפור הזה? אני מניחה שפניתם אליהם. טענו אתמול, עכשיו אתה טוען עם ידיים קשורות ועיניים עצומות, כי אין לך באמת הרבה חומר, זה חומר שאתה דולה, אתה כן מקבל בקשה להערכת מעצר כמו כל חשוד רגיל, אבל אין לך חומרים אמיתיים, ולא נפגשת עם הלקוח להבין את הגרסה שלו, ולאן אתה יכול לחתור ולטעון. כלומר, זה נורא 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 קשה לטעון במצב. ואיך הגיבו, אבל רגע, שנייה, איך הגיבו השופטים לטיעונים שלכם בכל זאת? אין יותר מדי, כי הם מקבלים את החומר רק מצד אחד. אין לי, אני לא יכול לטעון לגופו של עניין. כי אפילו לא נפגשתי עם הלקוח. כלומר, והכל, כל החומר זה חסוי, חסוי, חסוי. הם גם לא מקבלים את הראיות בשלב הזה. זה בעיקר תזכירים מודיעיניים. בדיוק. השופט כרגע בהליך מעצר כזה, הוא לא נחשף לראיות באמת, אולי לראיות לכאורה. ואחת הבעיות שיש לנו פה במדינת ישראל זה שהיחס, השבק בעצם יכול לבצע מעצר 10 ימים בלי אישור של אף אחד. עד 10 ימים. עד 10 ימים, הוא יכול לקבל את זה בלי אישור של אף אחד. אף אחד. וההתייחסות אל האנשים האלו כאילו הם מחבלים. זאת הבעיה המרכזית שיש לנו. ולכן אני חושב שפה צריך להיות, פה המחוקקים צריכים להיכנס לשינוי החקיקתי הזה, שכאשר, לא מדובר פה באמת במחבלים שרוצים לפגוע לא רוצים לפגוע בביטחון המדינה. מה שעושים פה, הכותרת בעצם שהייתה פרשייה ביטחונית, יש פה כאילו, מה זאת אומרת? הדלפות יש כל שני וחמישי פה במדינת ישראל. כן, אבל... אז אפשר להגדיר כל עבירה. ממה אתה חמישי? זאת אחת הפרשיות החמורות שיש במדינת ישראל. מבחינה ביטחונית, זלגו פה מידעים של אנשים, אני לא יודע אם שלי ושלך, גם לא נמצאים שם. ולכן זה פרשייה ביטחונית. אני אגיד לך מה, אני אגיד לך דלפה בפרשת שדה תימן. שנייה, בוא נשמע רגע את מנשה ו... אני אגיד לך מה מטריד אותי. החוק מתיר לשירות הביטחון הכללי בעבירות של ביטחון המדינה, לא לאפשר עורך דין 10 ימים. את זה כולנו יודעים, כולנו מכירים את החוק. הולכים לבית משפט, מכירים את התשובה של השופט, הוא לא ייתן. השאלה שאני שואל, מי ייתן בסופו של החקירה הזו את הדין, ויגיד האם באמת היו צריכים להפעיל אמצעים כאלה דרסטיים, למנוע מהם 3-4 ימים פגישה עם עורך דין, שזה הזכות הבסיסית של נחקרים. ואני, מה שאני רואה מפרשיות עבר, אף אחד לא שואל את עצמו האם הוא הפעיל אמצעים נכונים והוא לא הגזים עם האמצעים הדרסטיים. אף אחד מחברי האולפן פה לא רוצה שביטחון המדינה ייפגע. כן. אבל השאלה אם אנחנו לא הולכים פה חמור מדי. אז עורך הדין דמרי, לדעתך יש סיכוי ש... הוא יואשם בפלילים, על סמך מה ש... אז אני קודם כל, לעניין ההדלפות בפרשת שדה תימן, שגם שם הצגנו, הודלף סרטון לערוץ המתחרה, שפגע בביטחון המדינה, אני חושב, הרבה יותר מהחשדות כאן. ושידרו אותו, והוא עבר את הצנזורה, יאמר לזכור, העיתונאים צריכים לעשות את העבודה שלהם. והצנזורה אישרה, והם באמת פרסמו את הסרטון מתוך חומרי החקירה. תוך שינוי תאריך ושעות. תוך שינוי ו... אז הסרטון מגמתי וערוך. יפה. זהו, כל הזמן אומרים מודלף סרטון, אבל זה... כאן אני אומר, מהפרופיל, גם... סרטון שפגע דרמטית בלוחמי צה"ל בתדמית שלהם ובתדמית של מדינת ישראל ברחבי העולם. מיליונים נחשפו לסרטון השקרי הזה. גם בשפת השב"כ יש פרופיל של אנשים שעשויים או עלולים לסכן את ביטחון המדינה. הפרופיל של אותו אדם אותו אנחנו מייצגים, לא רק שהוא לא מסכן את ביטחון המדינה להערכתי, הוא גם תורם לביטחון המדינה. ואני אומר לך, שיחקרו. זה חשוב לחקור גם למען יראו ויראו ולחידוד נהלים, אני אומר שיחקרו, אבל לא בשיטות של מדינת עולם שלישי. וכל מה שקשור כאן, ואם המהפכה המשפטית הייתה צריכה להתמקד במשהו, וזה זכויות אדם ברמה של חקירות וחשדות, okay. במיוחד כלפי אנשים שאין להם עבר פלילי, הם לא יודעים מה זה חדר חקירות, לא יודעים מה זה משטרה, אז להגיע לרמה של שבק זה לא מאחל אף. הרבה מאוד סימני של עורך הדין חובב דמרי, תודה רבה לך, ואנחנו כמובן נמשיך לעקוב ולהתעדכן. תודה על הדברים האלה.